בוקר טוב חברים, אני רוצה לעשות את השידור הזה בנוגע לשלט בהר הבית כביכול, איסור לפי הרבנות שאסור לעלות להר הבית. אנחנו בעצם כבר אפשר להגיד, עשינו את הסרטון הזה, אבל אני רוצה לעשות אותו בסגנון קצת אחר ולהסביר את המקור. את המקור, מאיפה בעצם מגיע השלט הזה ומה המקור שלו. עכשיו, אליבא דאמת, אנחנו הסברנו את זה כבר הרבה פעמים בקבוצה אצלנו בחברותא, שהמקור האמיתי לפייק הלכה שאומרת שליהודים אסור לעלות להר הבית, זה בכלל לא ביהדות. זה לא ביהדות, זה נוגד את היהדות. המקור של זה הוא בכיבוש הרומאי, ובכנסייה הנוצרית, ושבעצם מנעה מיהודים במשך כל שנות הגלות, 2000 שנות גלות, לא רק לעלות להר הבית, אלא הם מנעו מאיתנו לחיות בירושלים ובכלל להיות בארץ ישראל. הנצחת הגלות. והדבר הזה חלחל לתפיסה הדתית הגלותית של עם ישראל, וזאת איננה הלכה. אנחנו הסברנו את זה הרבה פעמים, אנחנו הסברנו, למדנו באריכות מגדולי ישראל שאמרו שלא רק שאין איסור, אין איסור אמיתי לעלות להר הבית, יש מצווה לבנות את בית המקדש. ואנחנו הבאנו ממש סוללה של גדולי ישראל כן, בדורות האחרונים, שהסבירו את הדברים האלה משי, ופשוט החרימו את התורה שלהם. זאת אומרת, הרב קלישר, הרב אלקלעי, הרב טייכטל השם ייקום דמו, הרב הירשנזון, וכולי וכולי. דרך אגב, הרב הירשנזון אפילו מסביר, שמה שהרגילו את ההמון לחשוב, שלפי הרמב״ם, יש איסור כרת בעלייה להר הבית, עם כל העניין הזה של קדושה ראשונה וכולי, קדושה ראשונה, קדושה שנייה וכולי. הוא אומר שזה פשוט שיבוש בהבנת ההלכה, ואפילו לפי הרמב״ם, הוא אומר, כשקוראים את דברי הרמב״ם בעיון, רואים שאין איסור כרת בעלייה להר הבית. זאת אומרת, הרגילו את ההמון לחשוב שיש איזו מחלוקת בין הרב"ד לבין הרמב״ם. לפי הרב הירשנזון, הכל זה הבנות משובשות לחלוטין. בכל מקרה, כולנו יודעים את המצב היום, וכולנו יודעים שיש בכניסה להר הבית שלט, כמו שאתם רואים פה בתמונה של השידור. ועל השלט הזה כתוב כביכול שלפי הרבנות יש איסור דין תורה להיכנס להר הבית. וצריך להבין מה המקור של השלט הזה, מי המציא אותו, מי הגה אותו, ואיך הוא התהווה בעצם. עכשיו, השלט הזה בעצם מקורו לפני קום המדינה. הוא חתומה עליו הרבנות הראשית, אבל הרבנות הראשית קיבלה אותו בירושה לפני קום המדינה בתקופת המנדט. אנשים חושבים, מי שכבר יודע, חושב שאת השלט הזה כתב הרב קוק. מה גם שהוא חתום עליו בתקופת המנדט, הוא היה חתום עליו. אבל הדבר המדהים הוא שלא הרב קוק הגה אותו. לא הרב קוק הגה את הרעיון של השלט הזה. ובעצם צריך להבין שבתקופה של ימי המנדט, בעצם היו שני כוחות בציבור הדתי. היה את הכוח הלאומי, אפשר להגיד, הציוני דתי, שלימים נהיה הרבנות הראשית, והיה את הכוח האנטי-ציוני, כוח של היישוב הישן, העדה החרדית וכו', שפשוט התנגדו לקיומה של מדינת ישראל. והייתה להם עוצמה פוליטית רבה בתוך הממסד הדתי. והרב קוק היה, בעצם כל הרב קוק וכמובן כל הרעיון הלאומי היה, הם התנגדו אליו חמורות, והיה צריך לנהל איתם איזושהי
מסע ומתן של ויתורים. ובעצם אחד הוויתורים המרכזיים, שזה לא סתם ויתור, אלא זה פשוט, לא יודע איך להגיד את זה, זה הרבה מעבר לוויתור, זה פשוט מסירת קדושי ישראל לידי הגלות, שוב פעם, הוא בדיוק העניין השלט הזה, ואני רוצה להסביר במה מדובר. יש ספר של הרב זוננפלד. עכשיו, הרב זוננפלד הוא היה בעצם ראש העדה החרדית, הוא היה ראש היישוב הישן בארץ ישראל, היה מתנגד חמור מאוד של הציונות, הוא היה מקורב לחב"ד, אוקיי? וכולנו יודעים שחב"ד הם מתנגדים ומגדולי המתנגדים לציונות, מגדולי המתנגדים קיבוץ הגלויות ועלייה לארץ ישראל שהייתה לפני 100 שנה, הם פשוט נלחמו מלחמת חורמה נגד הדבר הזה. והוא כותב, ויש פה ספר שאלות ותשובות שלו מלפני 100 ומשהו שנה אני מעריך. ובספר הזה בין היתר מופיעה תשובה מדהימה. מדהימה, היא לא מדהימה, היא מצערת מאוד, אבל היא מדהימה מבחינת החשיבות שלה לכל העניין הזה. וזו שאלה ששאל אותו, הפנה אליו בנו של החתם סופר. עכשיו, הקדמה קצרה. החתם סופר היה בעצם אחד מהרבנים שהרב קלישר עמד איתם בקשר. הרב קלישר, רבו של הרב קלישר היה רבי עקיבא איגר, וכשהרב קלישר התחיל להגות את הרעיון של חידוש הקורבנות ושל בניית מזבח בהר הבית, ולא כל שכן אם היה אפשר לבנות את המקדש עצמו, אז הוא שלח תכתובת, הוא בעצם שלח את הרעיונות שלו, הוא שלח אותם לרבי עקיבא איגר, שכבר היה מבוגר למדי באותה תקופה, והתחיל לדון איתו בהלכה סביב הנושא הזה. ובהמשך רבי עקיבא איגר בעצמו שלח את השאלות לחתם סופר שהיה חותנו, והם דנו בנושאים האלה של חידוש ההלכה מכל הבחינות, של חידוש הקורבנות מכל הבחינות. תכתובת ארוכה ביניהם מופיעה בספר דרישת ציון. ובסיכומו של דבר, לפי הרב קלישר, החתם סופר ורבי עקיבא איגר הודו לו, הודו שהשיטה שלו היא שיטה אמיתית בהלכה, ובעצם תמכו בחידוש הקורבנות. עשינו איזה שידורים בקבוצה חברות, אז דברים חשובים מאוד. גם היו רבנים גדולים מאוד שגם תמכו בעצם בבניית המקדש, תמכו בחידוש הקורבנות, החפץ חיים, דבר שרוב העולם לא יודעים אותו, גם הגאון מווילנה ועוד רבנים גדולים וחשובים שתמכו ברעיונות מהסוג הזה. לא רק תמכו, אלא הגאון מווילנה אמר שחייבים לעשות את זה וכולי. בקיצור, עניין בפני עצמו. עכשיו, מה שיש לנו כאן זה שאלה מבנו של החתם סופר. ומעבר לשאלה עצמה, השאלה הזאת היא מאוד חשובה, כי היא מהווה עדות נוספת לכך שהחתם סופר בעצמו תמך בחידוש הקורבנות. כי בעצם מה שהבן של החתם סופר שואל פה, הוא שואל מרבני ירושלים, הוא מפנה את השאלה הזאת לרב זוננפלד, והוא אומר לו, תראה, אנחנו מאמינים, אנחנו יהדות אירופה מאמינים, שהגיע הזמן לחדש את הקורבנות או לבנות את המקדש. הוא אומר לו בצורה מאוד מאוד ברורה, הוא אומר לו, תראה, מבחינת כסף, כסף הוא לא העניין. אנחנו יכולים לגייס כל סכום של כסף, כל סכום של ממון שיעלה על הדעת, בשביל המטרה הקדושה והניסה הזאת. זאת השאלה שהוא מפנה אליו, כי הרב זוננפלד בעצם היה,
אפשר להגיד, הסמכות הבחירה ביותר ביישוב הישן, ועדה חרדית בירושלים. לא, האם רבני ירושלים יהיו מוכנים לקדם את הרעיון הזה מול המנדט הבריטי? וכך עונה לו הרב זונפלד. אז בואו נקרא את השאלה ונראה את, נראה את התשובה, וצריך להבין. הדברים האלה זה לא רק עניינים היסטוריים או איזה שהם אנקדוטות היסטוריות, זה דברים שנוגעים לחיים של כל אחד ואחד מאיתנו, זה נוגע לסדרים הפוליטיים כאן במדינת ישראל, לסדרים הביטחוניים, המדיניים, כל מה שקורה כאן במדינת ישראל נגזר מהדברים הללו. חייבים להבין את זה, חייבים להבין את, את המשמעות, זה לא סתם איזה שאלה על מה מברכים על במבה או על איזה שאלה איזוטרית בהלכה. הדברים הללו קבעו את הסדרים שאנחנו חיים בתוכם כרגע היום, ובין היתר את הנוכחות של אש"ף וחמאס בהר הבית, ואת כל העניינים הביטחוניים שאנחנו סובלים מהם כבר, בעצם, תלוי איך סופרים את זה, אבל כמאה ומשהו שנה, או 70 שנה, או תלוי איך סופרים. כן, הדברים האלה עיצבו את המציאות שאנחנו חיים בה. וכשיש בהר הבית אספסוף, ג'יהאדיסטי, פרימיטיבי, ארור ומקולל, שצועק, אנחנו נפדה ברוח ודם את כל זה, וקוראים לכבוש את תל אביב, זה תוצאה ישירה של הדברים הללו, חייבים להבין את זה, של ההתנהלות. אנחנו לא עוסקים כאן בשאלות איזוטריות, אנחנו עוסקים בשאלות שנוגעות לחיים של כל אחד ואחד מאיתנו. וזה לא משנה, זה אפילו לא שאלות דתיות, זה לא משנה אם אתה דתי או אתה חילוני או מה אתה, זה נוגע לעניינים הלאומיים ולסדרים, ובסופו של דבר זה לא רק עניין לאומי. זה נוגע ישירות לחיים ולביטחון האישי של כל אחד ואחד מאיתנו. אז להבין איך הדברים הללו השתרשו ואיך הדברים הללו נהיו והתהוו, זה עניין מאוד מאוד קריטי. והעובדה שהתשובה הזאת היא לא ידועה, החלק הזה בספר של הרב זונפלד לא ידוע לרוב האנשים ולא כל שכן לרוב הדתיים שחושבים שהשלט הזה בהר הבית, הם פשוט לא יודעים את ההיסטוריה שהשלט הזה בהר הבית. היא דבר משמעותי מאוד, כי הכלל הוא שאת ההיסטוריה שנוגעת לדברים בהר הבית, הסתירו, העלימו, עיוותו, וצריך לברר אותה פשוט מאוד מתחילתה ועד סופה. אז בואו נראה את התשובה כאן, בואו נראה את השאלה ואז נראה את התשובה, כי זה דברים באמת, זה דברים מדהימים, אני אנסה להסביר גם אחר כך עוד דברים שנגזרים מזה. אז דבר ראשון, מכתב מהגאון רבי שמעון סופר זצ"ל, בעל התעוררות תשובה זצ"ל. אני לא אקרא את הכל, כי יש פה הרבה גם גינוני נימוסים, כרגיל במכתבים כאלה. ושוב, מדובר בשאלה של בנו של החתם סופר. עכשיו צריך להבין, זה לא שאלה הלכתית רגילה, זה לא שהבן של החתם סופר שואל, נדרש פה מהרב זוננפלד איך לשמור שבת. זו שאלה של גורם פוליטי אחד, של גורם בכיר ביותר, בכיר מאוד בקהילה היהודית, בקהילות היהודיות, החרדיות, בנחר, באירופה, שמפנה אותה לאחד הגורמים החזקים ביותר ביישוב היהודי הישן בירושלים, סמכות בחירה, דתית בחירה בירושלים. אחר קידה וכולי, באתי לעוררו, אומר פה הבן של החתם סופר. הנה בחסד עליון, אשר ניתן קצת חירות ויעת עלינו חסד בעיני המלכים, וניתן כבוד לישראל וממשלה בארצנו הקדושה להתנהג הכל על פי התורה והמצווה. אז אומר לו, הבן של החתם סופר, אומר לו, תראה, אתם בעדה החרדית ביישוב הישן, בלי עין הרע, אתם יכולים לשמור תורה ומצוות לא רע בכלל בארץ ישראל. זה לא, אנחנו כבר לא חיים בימי הכנסייה, אנחנו לא חיים בימי הכנסייה הנוצרית, לא בימי העות'מאנים אפילו. יש לכם עכשיו חירות מסוימת מהבחינה הדתית. אולי הגיע עת דודים בתורותא דלמטה, ליתן לנו חן להרשות לנו לבנות מזבח, להקריב עליו קורבנות כאשר היה בתחילת בית שני, וכאשר הוא בירושה משתחילה ייבנה בית המקדש. לכל הפחות מזבח להקריב עליו קורבנות. נא יעוין בפירוש תוספות יום טוב מסכת מעשר שני פרק ה' משנה ב' בדיבור מתחיל ותנאי היה בדבר. אז מה הוא אומר לו? הוא אומר לו פה דבר מדהים, הוא אומר לו, הבן של החתם סופר.
הוא אומר בעצם, הוא שואל לפי דעת הרב קלישר, לפי שיטת הרב קלישר. זה לא לפי שיטת הרב קלישר, זה לפי ההלכה. אבל אנחנו רואים שזה ממש הסכמה מוחלטת של הבן של החתם סופר עם הדברים שכתב הרב קלישר. הוא אומר, אנחנו צריכים, לפי הירושלמי, צריך לבנות את בית המקדש, ולכל הפחות צריך לבנות מזבח. ואם עכשיו יש שעת כושר לכך, אז קדימה, צריך לעשות את זה. עכשיו, הוא ממשיך, והוא אומר לו, וכבר התעורר בזה אבי, עם הגאון מורנו ורבנו הרב רבי עקיבא איגר זצ"ל, וכתב לזה בזה לאבי הגאון חתם סופר זצ"ל. תקשיבו טוב, יש פה עדות ממקור ראשון שהייתה הסכמה, שזאת הייתה האמונה של רבי עקיבא איגר וכן של החתם סופר, הם שניהם הסכימו לזה. אז זה עדות בעלת חשיבות עצומה ואני כבר אסביר למה. כמבואר בחתם סופר שאלות ותשובות חלק יורה דעה סימן רשלמת ו'. זאת אומרת לפני בנו של החתם סופר שהיה סמוך על שולחנו. אין בכלל פקפוק בדבר שהתשובה בספר לחידוש הקורבנות הייתה שהחתם סופר האמין בכך לחלוטין ורצה בכך. וגם דיברו מזה רבותינו האחרונים בתשובותיהם בפרט בשאלות ותשובות התעוררו תשובה חלק א' סימן כ"ט. הוא כתב את זה בעצמו הבן של החתם סופר. כמה תשובות בזין. והם לדעתי מאירות עיניים. אם יתאספו כל חכמי ארץ ישראל, או אולי די בחכמי ירושלים, חכמיה וזקניה, יראה השם לבקש כאן מהממשלה. הוא אומר, תבקשו מהמנדט, הם ייתנו לכם. בלא ספק יסכימו לזה. והוא מוסיף פה, אבל מוצא כסף אין לדאוג, כי בשמחה גדולה ייתנו כל בני ישראל כל אחד מחצית השקל ויעלה להון רב מאוד מאוד. הוא אומר לו, ברגע שאתם תגידו כן, אנחנו שולחים לכם כל כסף שתרצו. אין, ממון זה לא שאלה בכלל. חוץ מזה מה שהתנדבו נגיד הים. ובעניין הלכה למעשה, איך להתנהג בעניין הקרבת קורבנות, בעניין כהנים וכולי, הלא חכמי ארץ ישראל. הגאונים והגדולים, השם ישמרם ויחיים, יתעסקו בהלכות אלו וייסעו ויתנו בדבר ואחרי רבים לעתות. בקיצור הוא אומר, את העניינים הפרוצדורליים ההלכתיים אפשר לפתור ויפסקו את ההלכה חכמי ארץ ישראל. בקיצור, זה המכתב שמגלגל בנו של החתם סופר לפתחו של הרב זוננפלד. ועכשיו בואו נראה מה התשובה? שוב גינוני נימוסים וכולי, כן, גאון גדול מפורסם וכולי. אחר דרישת שלמה וכולי כמשפט, מכתבו בעיר וכולי, ואינני מתכבד להשיב לכבוד תורתו. עונה לו הרב זוננפלד. לצערנו הגדול לא נכונה הידיעה שהגיעה לאזני כבוד תורתו כי ניתן כבוד לישראל מהממשלה קצת להתנהג הכל על פי התורה ומצווה. בקיצור הוא מתחיל לענות לו, בכלל לא עניין הלכתי, עניין פוליטי, מדיני. הרי למיטב הבנתי, למיטב ידיעתי על התפיסה החרדית, החרדים מספרים מאז מימים ימימה, שהתורה קודמת לכל, ההלכה קודמת לכל. אם יש משהו שצריך לעשות אותו, לשמור שבת, להתפלל וכולי, אז יש עניין של מסירות נפש. זה לא תלוי אם המנדט הבריטי מרשה לך או לא. אם יש מצווה, אז יש מצווה. צריך לפעול לצורך המצווה. מה זה להתחיל? הבריטים לא נותנים לנו. אם הבריטים לא נותנים לכם לשמור שבת, גם הייתם אומרים לו, סליחה, הבריטים לא נותנים לי לשמור שבת, אז אני פעם לא שומר שבת. סליחה? שמענו פעם אדם חרדי אומר דבר כזה? מה זה העניין הזה? הבריטים לא נותנים אז אנחנו לא, זה תירוץ. זה תירוץ פוליטי לכל צורך ועניין. לא מתחילים תשובה הלכתית בשאלה שנוגעת לכלל עם ישראל. קודם תגיד מה דעתך מבחינת ההלכה. האם אתה מאמין שצריך לבנות את המקדש? אם כן, בוא נחשוב מה לעשות. מה, אם מחר הנציב הבריטי היה אומר לך שאסור לך לשמור שבת, העדה החרדית הייתה פשוט מתגלגלת הצידה ואומרת, כן, בסדר, אנחנו מפסיקים לשמור שבת כי הנציב העליון לא מרשה לנו? איזה מין תירוצים אלה? אז הוא פותח פה בעניין, כן, אנחנו חלשים, אנחנו מסכנים, אל תחשוב שבאמת יש לנו את העצמאות הזאת כמו שאתה חושב.
ידווה הלב על המצב שלא לגמרי, כן, לגמרי, הדעת רבה וכו'. די להבין המצב מובנה אחת קטנה. והוא נותן לו משל. ותראו איזה דבר מדהים. מה המשל שהוא מביא לו פה הרב זוננפלד בשביל להוכיח, לו, שאין ליישוב החרד, לעדה החרדית עצמאות. פשוט מדהים. ותראו את ה... זה פשוט לא יומן, והנה אנחנו רואים את המקור של השלט המשוקץ והארור בהר הבית. מי הגה אותו? הגה אותו הזרם החרדי האנטי-ציוני בירושלים, שהיה מסונף לחבד. כי לפני שנים אחדות, בבוא הנה הנציב היהודי, שלחתי אליו מכתב בקשה שהממשלה תיתן לנו רשות לתלות שלט ברחוב וסמוך למקום המקדש שיבנה במהרה בימינו אמן. זאת אומרת, הרב זוננפלד אומר, אני הגיתי רעיון של שלט. ומה הוא רוצה שיהיה כתוב על השלט הזה? להודיע האיסור של הכניסה להר הבית בזה הזמן. בקיצור, הרב זוננפלד אומר לו, תשכח מזה. אני רוצה, לא רק רוצה שלא יבנו את בית המקדש, אני רוצה שיודיעו שאסור להיכנס לשם. למה? אשר בעוונותינו הרבים, יהודים רבים נכשלים מזה, מבני חוץ לארץ, באים לבקר את ארץ הקודש, ועוברים איסור כרת רחמנא ליצלן בשגגה. והודעתי את גודל האיסור לנציב, ולדאבון ליבי קיבלתי תשובה בשלילה. מפני כי מודעה כזאת תהיה למורת רוח לחופשיים מבני פריצי עמנו. בקיצור הוא אומר לו, אבל החילונים לא נותנים לי לשים את השלט הזה. זה מי שהגה את הרעיון של השלט בהר הבית. למה כדי להתנגד לציונות? את מי הוא מאשים? את החילונים הפריצים הציונים שלא היו מרשים לו לשים את השלט הזה. בוודאי שלא היו מרשים לו לשים את השלט הזה. כי הם הולכים לפי שיטת הרב קלישר ולפי שיטת הרב אלקלעי. איזה ביזיון זה השלט הזה? הוא מציג את זה כאילו המנדט הבריטי לא נותן לו מנדט לעשות כרצונו בהר הבית. לשים שם שלט שאסור לעלות. הפוך לגמרי ממה ששאלו אותו. שבפועל מי לא נותן לו לעלות? מי לא נותן לו לשים את השלט הזה? מי שתומכים בשיטת הרב קלישר ובשיטת הרב אלקלעי. ואותם הוא מציג כפריצים חופשיים מבני פריצי עמנו. ואחר כך הוא כותב עוד, תראו, דברים שאין להם שום קשר להלכה. ולמלבד זה, הנה מקום מקדשנו שואלים הלכו בו, ונמצא כולו בידי ערבים מקדמת דנה, דקיימי אלן ככסלה להוגיה, ושמויות בדויות על דבר רצון של יהודים לקחת מידם את הר הבית, כבר גרם שנאה רבה ומשמתה מצד הערבים עלינו. אתם רואים שאת הסיפורי מעשיות הללו על הערבים, מספרים כבר 100 שנה, ומי מספרים אותם? זה לא ביבי. אנשים בוכים על ביבי שלא נותן להם לעלות להר הבית. זה לא ביבי. זה סיפורים שהמציאו אותם היישוב הישן החרדי האנטי-ציוני פה בארץ, תומכי חב"ד. בשביל למנוע את קיום שיטת הרב קלישר ושיטת הרב אלקלעי. סיפורים שמספרים אותם כבר שנים. ומכל שכן חס ושלום הם באמת יגלו היהודים דעתם הזה, ויהיה חס ושלום למשיסה יעקב, ולכן עלינו לחכות לישועת השם, ולהתפלל אליו יתברך שישלח לנו משיחו ויגע ליבנו בשעותו במהרה בימינו אמן. בקיצור, אז מה קרה? הרבנות הראשית, או יותר נכון הרב קוק, עוד לפני קום הרבנות הראשית, היה צריך את תמיכתם של העדה החרדית, שלא קיבלו אותו בכלל כרב, ולכן אימץ את שיטתם, בהר הבית, מסיבות פוליטיות. והוא חתום על, על השלט המשוקץ הזה, אבל בעצם מי שהגה את השלט הזה זה הרב זוננפלד, המתנגד של הציונות. ואחר כך הרבנות הראשית קיבלה את זה בירושה, משם. אז איזה מין רבנות ראשית זאת? זאת רבנות ראשית שמקיימת את ההלכות של האנטי-ציונים העדה החרדית האנטי-ציונית בירושלים? זה אצטלה של ציונות דתית שבעצם מקיימת את הפסקים של הרבנות של הרבנים האנטי-ציונים. אמרנו את זה כמה פעמים, בתורה כתוב
הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. וכאן עשו לנו את ההפך. את ההפך הגמור. הידיים ידי יעקב והכל כל עשיו. מציגים לנו את זה כאילו זה הרבנות הראשית. הרבנות הראשית למדינת ישראל. אבל ההלכות הללו שאותם אוכפים כאן, זה הלכות של גורמים אנטי ציונים שכופרים בזכות, לא רק בזה שיהודים יעלו אל הר הבית ויבנו את בית המקדש. הם כופרים בזכותה של מדינת ישראל להתקיים. ואת ההלכות שלהם מקיימים כאן? למה למען השם הרבנות מקיימת הלכה לפי הרב זוננפלד? שהתנגד לקיומה של מדינת ישראל. הרבנות למי אמורה להיות נאמנה? לציונות ולמדינת ישראל והממסדים שמממנים אותה? או לעדה החרדית? מה קורה כאן? מה קורה כאן? תשימו לב, הדברים האלה דברים מדהימים. כי זה נמשך אותו דפוס מלפני, בתקופת הרב זוננפלד וכולי, נמשך גם לאורך כל ההיסטוריה עד ימינו, כשכבשו את הר הבית. כשכבשו את הר הבית, עולי הר הבית הם רואים ברב גורן גם, כמו שהם רואים ברב קוק, הנציג שלהם, הרב שלהם. כי הרב גורן דיבר על עלייה קצת להר הבית פה ושם, להתפלל שם. אבל שתדעו, גם הרב קורן היה מתנגד חמור על תורת הרב אלקלעי ותורת הרב אלקלעי, שם פשוט אמר עליה שקרים. שקרים לאור יום. והיה נאמן לחב"ד. ויש לנו כאן בעיה מאוד רצינית, שבממסד הרבני שלנו אין לנו רבנים אמיתיים שהולכים לפי שיטת הציונות הדתית האמיתית, שהיא שיטת הרב קלישר, שיטת הרב אלקלעי, שיטת הרב הירשנזון, שיטת הרב טייכטל, השם ייקום דמו. ברגע שיש לכם רב שאומר לכם שאסור לעלות להר הבית, או שמותר לעלות להר הבית ולא לבנות את בית המקדש, זה לא ציונות דתית. זה חב"ד, זה ציונות דתית, זה חב"ד באצטלה של ציונות דתית. זה אנטי ציונות באצטלה של ציונות דתית, וזה הדבר הכי הגרוע והכי חמור והכי מסוכן. תראו, יש פה ספר, אנחנו עשינו איזה פעם שידור בנפרד של הרב גורן, שהוא כתב אחרי כיבוש הר הבית, בעצם די הרבה אחרי, ואחרי שההר נמסר כבר לוואקף, וכביכול בשביל לעורר על ענייני הר הבית. אבל בספר הזה רואים שהרב גורן היה מתנגד לאמת, ואפילו כתב שקרים בספר שלו. המצב הזה הוא מצב מאוד מאוד חמור, כי רוב האנשים שכבר יש להם התעוררות בקדושה, לא מבינים באיזה מבוך הם נמצאים. הם חושבים שאם הם הולכים לפי שיטת הרב קוק, או שהם הולכים לפי שיטת הרב גורן, אז הם כבר הולכים לפי האמת. והם לא יודעים באיזה הסתרה אנחנו נמצאים, באיזה שליטה של הגורמים האנטי-ציונים, שבעצם מקיימים את גחמתה של הכנסייה הנוצרית והכיבוש הרומאי ב-2000 שנה האחרונות. הם לא יודעים איזה היקפים של שליטה יש לדעות הללו. בואו תראו. אני קורא לכם פה מהספר, ספר הר הבית של הרב גורן, ותשוו את זה למה שלמדנו עכשיו בתשובה הזאת, בעצם בשאלה, בספר של הרב זוננפלד. אז הרב גורן כותב ככה בספרו לגבי הרב רבי עקיבא איגר והחתם סופר, דעתם על הרב קלישר. גם גאון ישראל, הגאון רבי עקיבא איגר, בתשובתו לגאון רבי צבי הירש קלישר בספרו דרישת ציון מאמר קדישין, סותר מכל וכל את בניינו ההלכתי של הגאון רבי צבי הירש קלישר. תראו איך הוא כותב את זה. בשביל מה? אם לא בשביל סיפות פוליטיות, שהרב גורן היה כפוף לחב"ד. אנחנו מתלוננים על התקשורת בישראל, על איך שהם מציגים את המאורעות האקטואליים, שהם עובדים בשירות האויב. והדבר הזה הוא חמור פי מיליון. אנשים בוכים על יונית לוי, שהיא מציגה את הדברים בצורה מעוותת, על אוהד חמו, כל האלה רשעים, שם רשעים ירקה. אבל לקחת פה בבית המדרש ולסלף דברים, זה חמור פי מיליון. תראו מה הוא כותב, הוא כותב שהגאון רבי עקיבא איגר סתר מכל וכל
את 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 מה שכתב הרב קלישוב. מי שלא פותח את הספר עצמו וסומך על הרב גורן, לשקרים של הרב גורן, יכול לחשוב שבאמת ככה דבר. הגאון רבי עקיבא איגר מביא גם את גדולי הפוסקים בעולם, בלה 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 וכולי, שקבעו וכולי וכולי, ובשביל לסתור את שיטת הרב קלישוב, וממציא שם המצאות הרב גורן. בשביל מה? כי הרב גורן היה דמות פוליטית. ועם כל הכבוד לזה שהוא אמר לעלות קצת להר הבית ולמלמל שם דברים, הוא פעל בשביל לבטל את שיטת הרב קלישוב. כי הוא היה נאמן לחב"ד, והיה נאמן לגורמים אנטי ציונים. וזה חמור ביותר. והוא ממשיך פה בדברי האבל שהוא כותב פה בספר שלו, מזה אנו למדים שכל הדיבורים והעמותות שהוקמו כביכול, העוסקים בבניית בית המקדש בזמן הזה וכולי, הם דברים תלים ואין בהם ממש רחמנא ליצלן. תבינו, כל האנשים שהולכים אחרי הרב גורן ומדברים על עלייה להר הבית, הם לא יודעים שהם בעצם נותנים את ידם לשקר. הרב גורן בחוצפתו מדבר על שיטת הרב קלישר כדברים פתלים, שיטת הרב אלקלעי, שיטת הרב טייכטל השם יקום דמון, באיזה זכות בכלל? אז האסון שלנו הוא שלא רק החרדים האנטי ציונים בברוקלין מאמינים בשקרים, אפילו עולי הר הבית לא מבינים שהם נמצאים במבוך, והרבנים שהם הולכים לאורם הם עוד יותר חמורים מהרבנים של ברוקלין, כי הם באצטלה של אמת, הם מסיתים אותם מהאמת האמיתית. עכשיו אתם יכולים להגיד, טוב, ככה הרב גורן הביא את הדברים. עזבו את זה שזה טעות גמורה, וזה טעות לכל מי שקורא בכלל את הספר דרישת ציון, ברור לו שזה פשוט שקר פוליטי. אבל עכשיו לאור העדות הזאת שיש לנו מהספר של הרב זוננפלד בעצמו, שהבן של החתם סופר, שהיה תלמיד גאון חכם בעצמו, שהיה סמוך על שולחן אביו, מעיד שגם רבי עקיבא איגר וגם החתם סופר הסכימו לשיטת הרב קלישוב. אז למי נאמין? לרב גורן שכותב את דברי הבלע האלה בספר שלו? או לבן של החתם סופר בעצמו? תקשיבו מה כותב הבן של החתם סופר. תקשיבו הפוך לגמרי. הוא כותב, וכבר התעורר בזה אבי, עם אבי הגאון מורנו ורבנו, הרב רבי עקיבא איגר זצ"ל, וכתב בזה לאבי הגאון חתם סופר זצ"ל, כמבואר בחתם סופר שאלות ותשובות חלק יורדי הסימן לשם דבר. אומר פה הבן של החתם סופר, שגם החתם סופר וגם רבי עקיבא איגר תמכו בעניין חידוש הקורבנות. אז איך למען השם? הרב גורן כותב ככה, סתר מכל וכל את בניינו וכו'. אנחנו נמצאים פה במלחמה, מלחמה רוחנית, מלחמה בתוך בתי המדרש. ואם אנשים רוצים לצאת מהמבוך הזה, הם צריכים להבין שיש פה מבוך שנבנה עבורנו על ידי גורמים חורשי רעתנו. בין אם זה זרמים אנטי ציונים ביהדות כביכול, שזה חב"ד ואנטי ציונים של היישוב הישן של העדה החרדית וכולי, שנלחמו לא רק בשביל שלא נוכל לעלות להר הבית ולבנות את המקדש, שלא נוכל לחיות כאן בכלל. הם עשו כל מה שביכולתם בשביל למנוע מאיתנו את היכולת לחיות כאן כיהודים. מסיבות שונות ומשונות. ויחד איתם, כפועל יוצא, הכנסייה הנוצרית והוואקף המוסלמי, שגם נותנים את תמיכתם לדבר הזה. ובצד השני, יש את רבותינו האמיתיים, יש את האמת של היהדות. וזה ספרי הרב קלישר, ספרי הרב אלקלעי, וספרי הרב טייכטל השם יקום דמו, וספרי הרב אילשטיינזון ובעל הסולם וכולי, כל מה שאנחנו מדברים ממנו. וברגע שפותחים את הספרים האלה, רואים בתוך איזה שקר אנחנו נמצאים. שקר מוחלט. והשקר הזה לא מתחיל בחצות שעות ערוץ 12, והוא לא מתחיל בחדשות בכאן, והוא לא מתחיל בממשלה, בכנסת, שהם כולם שקרנים גמורים, אבל הם למדו את הדבר הזה מהשורש. ואת הדבר הזה צריך להתחיל למגר. לא ייתכן שיהיה לנו שלט שחתומה עליו הרבנות הראשית למדינת ישראל, שבפועל מי שניסחו את השלט הזה
היו זרמים שכופרים בזכותה של מדינת ישראל להתקיים. זה כמו שתיתנו, לאבו מאזן, או לאייתולה מאיראן, לנסח לכם איזה שלט בכניסה להר הבית, והוא יביא את זה לחתימת הרב קוק שיחתום על השלט. וואלה יופי. אז הסונים שלנו מנסחים לנו איסורים, ומי שחותם על זה זה מדינת ישראל ומוסדותיה, הרבנות הראשית לישראל. די, צריך לפרק את השקר הזה, מהיסוד. אז חבר'ה, שיהיה בוקר טוב, כל טוב לכולם. שנזכה בעזרת השם, לגאולה שלמה ברחמים.